אוקיי, שים כובע. יאללה חלמי, וגל פסי, פסי. היי, אף פעם לא ראיתי בטיחותי כזה, לא, ציונים כמוך, שומע את זה הרבה. ואין מצב אני יוצא מפה מיובש, לא, 3 ליטר בשעה, אין חשש. אני מרגישה שאת יודעת בדיוק מה את עושה, שאת נמנה עליי שורות ומשפטרת החולצה, כי הבטיחות במחנות ציון היא פשוט הצגה. אין מה לעשות, הבטיחות היא פשוט ברמה. תמיד כולם אמרו שבטיחות זה הציבור, אבל היום שאני את כל הציבור, תגידו מי הכי בטוח במחנון, ברור שזה קנייה לציון. כל המחנון לבוש סגול, הכובע עליי כבר מאתמול, ואם תיתן לזה לקרות, במחנון הזה נמנע את ההתרפשויות. נעליים! וכמובן שאחרי זמן ניצחון אתם תשימו נעליים סגורות, עוד שלוק עליי, או 2 אולי, אחד אם אתה בידיעה, לא צרים, אתה תגיד דברים על בטיחות בדרכים, כולנו נזכנות בשביל הצל, שימו קרם הגנה כדי להתעצל. תמיד כולם אמרו שבטיחות זה הדיבור, אבל היום תשאלי את כל הציבור, תגידו מי הכי בטוח במחנון, ברור שזה קנייה לציון. כל המחנון